שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, הערוץ שלכם, הפה שלכם, הקול שלכם, גם אנחנו שלכם, אנחנו זקוקים לכם. לחצו על הקישור למטה, תמכו בנו כדי שנוכל להמשיך להפיק את כל התכנים הללו עבורכם, כי לנו אין לא טייקון מאחורה ולא את התאגיד מאחורה, אנחנו כולנו ערוץ עצמאי שתלוי בכם כדי להמשיך ולהתקיים. אנחנו נמצאים במסלול המראה בזכות הצפיות שלכם וגם בזכות התמיכות שלכם. יותר אנשים מכירים אותנו, יותר אנשים מקשיבים לנו, וכדי שהמגמה הזאת תימשך, בבקשה, לחצו על הקישור למטה ועזרו לנו להמשיך לשדר. שלום קרולין גליק. שלום, שלום. אנחנו ערב יציאתו של נתניהו לארצות הברית, הוא הוזמן שם לנאום בפני הקונגרס, ומיד אחרי כמה מילים נותן החסות, אנחנו ננסה לעוץ לו כמה עצות מה עליו לנאום, ומה יהיה המסר האפקטיבי ביותר שכדאי לו להעביר לצופיו ובעצם לעולם כולו שיצפה בנאום הזה, אבל קודם כמובטח כמה מילים נותן החסות. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. אז קרולין, תני לי לנסח את השאלה כך. במסגרת גבול הריאלי ולא בפנטזיה, את פותחת את אתרי החדשות ורואה את AP ורואה את ניו יורק טיימס, ואת רואה את הכותרת שמסכמת במשפט אחד את נאום נתניהו. מה הכותרת שתגרום לך להגיד, וואו, זה היה כדאי? נתניהו ראש העולם החופשי, מנהיג העולם החופשי. זה במסגרת הריאלי? זו תוצאה שאת רואה אותה כתרחיש אפשרי כתוצאה מהנאום הקרוב בקונגרס? אני לא רואה את זה בכותרות של התקשורת, כי התקשורת עוינת לישראל, אבל זה בעצם האפקט, כי זה מה שהוא עשה ב-2015 לצורך העניין, והיום הוא יכול לעשות את זה ביתר סט, אבל הוא צריך להיות זהיר. מצד אחד, ארצות הברית אמורה להיות מנהיגת העולם החופשי, והם נטשו את התפקיד הזה בממשל אובמה, והתחילו להתחבר לאיראן, וכדי לקדם איזושהי תפיסת עולם אנטי-קולוניאליסטית של אובמה, שרואה את ארצות הברית כמקור הרשע בעולם, וכל בעלות הברית של ארצות הברית, ובראש ובראשונה לצורך כך ישראל, בגלל היסודות היהודים, התנ"כים של ארצות הברית, נתפסו כמקורות הרשע, והעולם השלישי, ובמיוחד איראן, נתפסו כגורמים הטהורים, הקורבן הטהור של הקולוניאליזם המערבי. והתפיסה הזאת, האבדיקציה, הנטישה של המעמד כמנהיג העולם החופשי, הוא נמשך היום בממשל ביידן, שבעצם ארצות הברית היא לא מתנהלת כמעצמת על, היא לא מתנהלת כמנהיגה איזושהי תפיסת עולם או אורח חיים חופשי, אלא היא מתפקדת כאילו היא, קודם כל היא מתפקדת כעובדת עצות, שהיא מנסה לכבות שריפות שהיא מדליקה עם התבוסתנות. אז ישראל, מה שנתניהו עשה, מה שראש הממשלה עשה ב-2015 כשהוא נאם בפני שני בתי הקונגרס, שהוא הזכיר את האמריקנים מי הם. הוא ציטט מפסוקי התורה שנמצאים חרוטים בקירות העולם, ודיבר על המקורות של העוצמה האמריקנית בערכים הנשגבים של חירות אנושית שמקורם בתורה, וזה עבד.
הוא כן. לא תקף את אובמה בכלל, הוא פשוט העלה את אמריקה. אני חושבת שזה דבר שהוא צריך לעשות עכשיו, אבל הוא גם צריך לדבר יותר מאשר שהוא עשה בפעם הקודמת. הוא עשה את זה, אבל אני חושבת שדגש יותר חזק צריך להיות מושם הפעם על ישראל והעם היהודי. כי אנחנו נמצאים בעין הסערה, ואנחנו היום, להבדיל מהמצב ב-2015, כשהוא רק הזהיר בפני המלחמה, אנחנו עכשיו נמצאים בעיצומה של המלחמה נגדנו, נגד היהודים. האנטישמיות שמורגשת בצורה כל כך קיצונית בארצות הברית ובשאר העולם החופשי, היא תוצאה גם מהנטישה של ההנהגה על ידי הממשל, וגם כתוצאה מכך שישראל נלחמת על חייה, כן. וזה מעצים אנשים שרוצים להשמיד אותנו. אז אני רוצה לשאול אז אותך הוא ככה, צריך גם לדבר על ישראל. מה? כן, ההשוואה ל-2015 היא כמובן מתבקשת, אבל אם אני מחזיר את עצמי לימים של אז, אני אומר שהנאום הזה בקונגרס, אמנם לא היה בו השתלחות מפורשת באובמה, אבל בוודאי שהיה מדובר בהתרסה כלפי אובמה, על רקע יחסים קרירים, ויותר מזה, מדובר היה בשיא של הסלמה ואפילו העזת פנים של נתניהו נגד ממשל אובמה. זה היה האווירה שבה נתניהו הופיע בפני הקונגרס. אז כאן אנחנו רואים מגמה הפוכה. ממשלת ישראל מרכינה ראש בפני מדיניות דרקונית של ממשלת ארצות הברית, דרישות מופרכות, התנכלות לאזרחי ישראל, חוסר גב במלחמת קיום של מדינת ישראל. האם אנחנו לא יכולים לחשוש שהנאום של נתניהו יהיה דווקא השיא של מגמת הרכנת הראש הזאת, לעומת הנאום הקודם שהיה שיא של מגמת העזת הפנים? אני לא חושבת. תסתכל על התאריך, אני חושבת שהתאריך מספר את הסיפור של המגמה. אם נתניהו היה כמתוכנן נושא את נאומו בשבוע שעבר, כשאנחנו נמצאים בתחילת חודש וחצי של מאבק מאוד מאוד מלוכלך של השמאל להפיל את הממשלה עד סוף מושב הקיץ, ונתניהו נמצא בקרב מאסף כדי לא ליפול וכדי להמשיך את המלחמה כנגד כל החתרנות, גם האמריקנית וגם של השמאל, היום הנאום מתוכנן להתקיים ב-23 או 24 ביולי, קרי רק במידה ונתניהו צולח את המכשול הזה של מושב הקיץ ומונע בחירות לפני הבחירות האמריקניות ב5 בנובמבר. כל המגמה היום של השמאל הוא להפיל את הממשלה במושב הקיץ כדי לארגן בחירות לפני 5 בנובמבר. אז אם נתניהו מגיע לבית הנבחרים כדי לשאת את הנאום הזה, הוא יגיע כראש ממשלה שצלח את ממשל ביידן, שממשל ביידן לא הצליח להפיל, ואז בעצם הוא נמצא במעמד אחר, וכאן באמת אנחנו יכולים לראות את תחילת סוף ההתרפסות, הוא מהדהד הוא מרמז המצב הזה בימים האחרונים, כשהוא מדבר גם על כך שהוא צריך להילחם גם נגד האמריקנים, הוא אמר את זה בצורה כזאת או אחרת, וגם נגד האלופים במטה הכללי, כדי לקדם את ישראל לעבר ניצחון, והוא תקף ספציפית את גנץ ואת אייזנקוט בהקשר הזה בישיבת הקבינט ביום ראשון. אז אני חושבת נתניהו לא מתכוון להגיע לשם במצב של פגיעות, אם הוא כבר יגיע לשם, הוא יגיע לשם במעמד של עוצמה, שביידן כבר לא יכול להפיל אותו. הוא יגיע לשם בצד השני של חור התולעת או של הרוביקון. אז בואי באמת נחזור רגע לתוכן הנאום הרצוי בעינייך ובעיניי. אמרת, הוא צריך לשים יותר דגש מאשר ב-2015 על ישראל כקונספט, אבל בואי נדבר רגע על דרישות, מבחינת הסמכויות של בית הנבחרים והסנאט, מבחינת מה שמקובל ומנומס לומר שם, איזה בקשות או דרישות יכול ראש ממשלה ישראלי, כאשר ישראל נמצאת במלחמה, להציב בפני הקונגרס? שיתמכו בישראל במלחמה הזאת, שהם יתנערו מהישיבה על הגדר בין ישראל וחיזבאללה, בין ישראל ואיראן, בין ישראל וחמאס, ושהם יבינו שניצחון ישראלי במלחמה הזאת זה ניצחון אמריקני, ושהם לא יתפתו לחשוב שהאויבים שלנו לא רואים בהם אויב מספר אחד, שאנחנו השטן הקטן והם השטן הגדול.
ואם חס וחלילה ישראל תחוסל, אז המטרה מספר 2 ברשימת החיסולים של הג'יהאד העולמי הוא ארצות הברית. וצריך לדבר על שיתוף גורל גם מבחינת העובדה שיש לנו, שהאויבים שלנו רואים בנו מקשה אחת. ובאמת להסביר למה זה חיוני מבחינה אמריקנית לתמוך בישראל. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. ולספר את הסיפור הישראלי לגויים, לעולם החיצוני. אני חושבת שזה חשוב שהוא יעשה את זה כלפי העם שלנו פה בארץ בנאום בעברית, אבל אני חושבת שזה גם כן חשוב שהוא יעשה את זה לאומות העולם בקונגרס. אני חושבת שזה מאוד חשוב. אז לסיום, ויהיה קרולין, קשב רב יותר לנאום בודד של ראש ממשלה מעל בימת הקונגרס, מאשר לנאום ראש ממשלה בעצרת האו"ם, שהוא יהיה אחד מיני מנהיגי עולם רבים שנושאים את נאומם באותו נאומיהם שם. מעמד. אז לסיום אני רוצה לשאול אותך, מה לדעתך כדאי להזהיר מפניו את נתניהו בנאום הזה? מה הוא עלול לומר ואנחנו צריכים להגיד לו, כדאי לחשוב על זה שוב? אני לא חושבת שצריך להגיד לו מה אסור לו להגיד. אני חושבת שראש הממשלה יודע יותר טוב ממני מה אסור לו להגיד, ולא צריך, אבל מן הסתם שהציבור יבין, אתה לא הולך לוושינגטון ותוקף אישית את הנשיא. אתה לא הולך לוושינגטון ותוקף באופן גורף אחת מהמפלגות. למרות שהמפלגה הדמוקרטית עוינת לישראל ברמה ממסדית, אתה לא תוקף את המפלגה בשמה, ואתה יכול להצביע על תהליכים ועל הליכים, אבל אתה לא יכול לתקוף אף אחד אישית. וזהו, זה בערך הדברים, אבל מבחינה מהותית, העם האמריקני תומך בנו בצורה גורפת, צריך להעצים אותם, צריך להבין למה זה חיוני לנו שהם ימשיכו, ולמה זה חיוני להם שהם ימשיכו לתמוך בנו, למה בעצם התמיכה שלהם כל כך טבעית, כי אנחנו בעלי ברית טבעיים. קרולין גליק, היה מרתק, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה, שיהיו לנו רק ימים טובים ובשורות טובות. בעזרת השם שנתבשר בקרוב בשורות טובות, ושנאחל דרך צליחה גם לראש הממשלה בנסיעה החשובה הזו. תודה גם לכם צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים, אבל לא פחות חשוב מכך, לעזור לנו להפיץ את הבשורה באמצעות תמיכה במפעלות של ערוץ טוב. יש מתחת לנגן קישור שכשלוחצים עליו אפשר לעזור לנו, אפשר להעביר תמיכה חודשית, חד פעמית, בסכומים שונים. אפשר גם להצטרף ליחידה של ערוץ טוב, שמנגישה לכם תכנים שרק חברי היחידה יכולים לצפות בהם. כדאי. עד הפעם הבאה. תודה ולהתראות. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים. לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית. מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן.